תסתכלו עליהם. איזו עדינות, איזו אהבת חיים. כמה רעות ואחווה רוחשות ביניהם. השגרה מבלבלת ונותנת לפעמים תחושה שאנחנו מקוטבים. יש אומרים שסועים. גם אויבינו מתבלבלים וחושבים שאנו מפולגים ושבורים. אך לאהבה יש שעת מבחן. זוהי שעתה, זוהי השעה שלנו. אנחנו עומדים במבחן ובגדול. אחוזי הגיוס עולים בהרבה על 100%. חיילי מילואים מגיעים בטיסות דחופות מכל רחבי העולם הביתה ליחידותיהם, כי הם לא יכולים להישאר רחוקים מן הלב. אי אפשר לעמוד בשטף הנתינה והפינוקים שאזרחי המדינה עוטפים בו את החיילים. אי אפשר למנות את כמות היוזמות וההתארגנויות שצצות בכל רגע לטובת המדינה ולטובת כל מי שצריך עזרה וסיוע. אין מפרס שיכול לעמוד במשאבי הרוח הנושבים מכל עבר במדינת ישראל. מה שנגלה לנגד עינינו עתה הוא מה שאנחנו באמת. תמיד, תמיד. אם אפשר לגלות את זה בן רגע, סימן שזה מה שנמצא שם כל הזמן. אל תירא ישראל, כי גור אריה לא אתה. כמו אריה הרובץ ונראה שמות ועייף, אך הוא ער ומסתער מול מי שמנסה לפגוע בו, כך אנחנו. לעתים נראים רבוצים ועייפים, אך הנשמה והלב ערים, ועתה אנו קמים ומסתערים. עם ישראל חי.